מאמיני חולאים יכולים חס ושלום לבוא על האדם שיצטרך במופים להתחנן למי שיעזור אותו ויסייע ויחל לו במקצת. כמה צרות חס ושלום יכולים לבוא עליו שיצטרך לך לשחרר פני רבים אשר מאס לפעמים לתת להם שלום. אנשים שהיה מואס לתת להם שלום, עכשיו הוא צריך לבקש מהם גמח של כסף או גמח של עזרה שיעזרו לו, שהוא לא יכול לעמוד, צריך לתפוס אותו, ועוד ועוד, למען יהיו לו למושעים. איך אמר איוב, אומר, אנשים שלא הייתי מסכים לקחת אותם, להיות רועים את הצון שלי, עכשיו הם לא מוכנים להגיד לי שלום, כי הוא ירד, מסכן, נפל, הכל הלך. אז האדם יש לו במה להתגאות. ודברים אלה, אנחנו רואים בעינינו דבר יום ביומו. כדאי הם להסיר מלב האדם גאוותו ולהלבישו ענווה ושפלות. ההתבוננות בדברים האלה, כדאי הם, מספיק הם מספיקים שיסיר מליבו. ומעניין, כל זה אנחנו יודעים, וכל זה אנחנו רואים בעינינו, וכל זה מכירים דבר יום ביומו, וממשיכים להתגאות. וממשיכים לחשוב, אני ואפסי עוד. וממשיכים להיפגע מכל מי שאמר זה מילה, וממשיכים לדרדוף אחר הכבוד המדומה הזה. זה נורא, הטבע של אדם כל כך קשה, קשה לו להתגבר. יש לו כוח, אבל כמו אדם שהוא חולה ואסור לו לאכול במה, והוא לא יכול להתאפק, והוא יודע שהוא ממית את עצמו, הוא ממשיך. אדם מעשן וכל הרופאים אומרים לו שזה סכנת נפשות ממש, זה ברור וידוע היום, והוא ממשיך. אני לא יכול. מה זה לא יכול? יכול ויכול, קשה להתאפק, אבל יכול, אם ירצה יכול. לכן על זה הדרך, גם במידות, גם בגוף. אדם יכול, אבל הוא לא רוצה לוותר על ההנאה הרגעית. הוא לא רוצה לוותר על התאווה של אותה השנייה. ובזה מאבד עצמו מהעולם הזה ומהעולם הבא. בא לו אוכל שהוא אוהב, יש לו בו איזה ספק, והוא לא מתגבר עצמו. איזה רעה מביא עצמו. אם זה אסור, רחמנא ליצלן. אור שלא בריא בשבילו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כשיתבונן עוד האדם, על חובתו לפניו יתברך, כמה היא נעזבת ממנו, כמה הוא מתרשל בה, ודאי שיבוש ולא יתגאה, יקלם ולא ירום לבבו. עכשיו עוד סגנון, עוד סוג של התבוננות, כמה אנחנו מחויבים לשם, ולא עושים את חובתנו, מתוך עצלות, מתוך תאוות, זה עוד בושה תכסה אותנו, על הדבר הזה. איך נתגאה ואנחנו לא יכולים להתגבר אפילו על דברים פשוטים, אפילו בשביל לעשות רצון השם. אדם שבשביל לעשות רצון השם הוא לא יכול להתאפק, אז יש לו במה להתגאה. אומר, אני אדם, מה אתה? אתה לא שווה כלום, לא יכול להתגבר על תאווה קטנה ולעשות רצון אביך שבשמיים, או רצון שלך אמיתית, תורתך אמיתית. אז אתה שווה משהו, אדם לא, אז במה יתגאה? וכן הוא אומר, שמוע שמעתי אפרים מתנודד וכו', כי אחרי שובי נחמתי, אחרי איבדי ספחתי על ירך, בושתי וגם נחלמתי. כשהתבונן, אז אחרי שובי
ניחמתי אחרי ועדי, ודעי, סבכתי על חבושתי. כן, זה בושה גדולה, אז במה מתגאה? אם אדם באמת מתגבר על הכל, ושומר את הכל, וצדיק בכל, שאז באמת יש לו במה להתגאות מבחינה מסוימת, ועם כל זאת צריך להתגבר על הגאווה. אסור להתגאות. אבל אם גם בדברים האלה הוא לא יכול להתאפק, אז יש לו במה להתגאות. ועל הכל התבונן תמיד להכיר חולשת השכל האנושי, ורוב טעותיו וכזביו. שיותר קרוב לו תמיד הטעות מהידיעה האמיתית. אנחנו חושבים את עצמנו חכמים. במה אנחנו חכמים? החומה שלנו היא לא חזקה. כמה פעמים טועים בדמיון קל, ומחליטים החלטות שהן לא רעות. אחר כך כשתופסים את זה, אוי, למה עשיתי כך? כמעט דבר יום ביומו, כמעט כל שעה. כמה אדם טועה, ההתבוננות שלנו חלשה, הידיעה שלנו לא חזקה. אדם הרבה פעמים חושב שזה הדרך, אחר כך מחור, הוא אומר לא, חולשת השכל האנושי ברוב טעותיו וכזביו, טועה מפני חולשת השכל. הוא מחזב את האמת ומאבד הרבה טובות בגלל זה. ועד רבה אומר, יותר קרוב לו הטעות מהידיעה האמיתית. על כן ירא תמיד מהסכנה הזאת, ויבקש תמיד ללמוד מכל אדם, ולשמוע תמיד לעצה פני כשר. והוא מה שאמר ברכה, איזהו חכם הלומד מכל אדם. כן, הוא אומר ושומע לעצה חכם. עד רבה, אם הוא לומד מכל אדם, בזה יש לו סיכוי ויש לו תקווה, יש לו סיכוי ויש לו תקווה שלא יבוא לידי מכשול ולידי טעות. אבל הגאווה שלו אומר, מה אני אתייעץ עם זה? זה מה הוא, מי הוא, מי בית אביו. כל אדם עשו לטעות, גם בדברים הכי פשוטים. כמה פעמים טועים? הדמיון, השכל מתאים, דמה לך דבר ואתה טועה ואומר, כמה צריך להיות זהירים בזה? כי אדם הוא חלש. לפעמים אדם סומך על הזיכרון שלו, אומר, אני זוכר שככה לך. הוא טועה, התבלבל בה. או דבר אחר יטעה אותו. כן, אין לו במה להתגאות, לא בחוכמתו. שהיא בקלות רופפת, לפעמים מאבד הכל. לא בממונו, שהוא יכול ברגע אחד להפך לעני שבעני. לא בגבורתו, שברגע אחד הולכת ואיננה. ולא בעצם חיותו, גם כן לא תלוי בו. במה יתגאה? אם יתבונן בדברים האלה, לאט לאט הלב שלו מואס בגב, אבל צריך הרבה התבוננות והרבה רצון והרבה חוכמה. שיותר קרוב לו תמיד הטעות מהידיעה האמיתית, על כן יראה תמיד מהסכנה הזאת שהוא עלול לטעות, ויבקש תמיד ללמוד תמיד מכל אדם. על ידי שהוא שואל ומתעניין כל הזמן, אז הוא ניצל מטעות. לשמוע תמיד לעצה פני קשה. והוא מה שאמרו, זכרם לך, זהו חכם הלומד מכל אדם. לכן הוא אומר ושומע לעצה חכם. צריך שמיעה לקבל. קל שקשה לו לאדם. לשמוע מפי אחד שחתן ממנו, בפרט אם הוא לא מחשיב אותו, מזלזל בו, אומר לו דבר, תשתוק, תשתוק, טוב לך שתיקותך, והוא ככה דוחה אותו בקש, אבל עלול לבוא שעה או יום אחד או יומיים או זמן, שהוא יראה את טעותו ואז יגיד, אוי חבל, אם הייתי שומע לאותו ילד, לאותו צעיר,
או לאותו אדם שחשבתי, זלזלתי בו, לא הייתי בא לצרה הזאת. ואחרי שובי ניחמתי ואספור כף על ירך, בושתי וגם נכנמתי. זהו אחרי שובי. אבל באותה שעה הגבה שלו, מה אני אשמע לזה, אני אדבר עם זה? עמרם, אביו של משה רבנו, גדול היה בדורו. וקם מגרש אשתו מפני פרעו שגזר על הבנים. לא תחשבו ככה בקלות, האדם מגרש אשתו בקלות, כבר יש לו ממנה שני בנים, אהרון ומרים, שני נביאים, היו ודאי חריפים וחכמים ונפלאים בכל. היא יוכבד, הייתה אישה צדקת, חשובה, קם מגרש אותה, אלא ישב על הסוגיה הזאת, הוא בחן אותה מכל צדדיה, והיה נראה לו שעל פי דין הוא צריך להתגרש. כי ילד ילדים ופרעו יהרוג אותם, יבנה, ישים אותם באחד מקום לבנים, או... אז אמר, אי אפשר, צריך להתגרש. באה מרים, ביתו הקטנה, בת כמה הייתה, ילדה קטנטונת, ואומרת לו, אבא, למה? אמר לה, אמר לו, מה, אתה גוזר יותר? מפרעו, פרעו לו גזר אל על הזכרים, שמע לה, לא אמר מי את שתיקי את הילדה קטנה, הדבר נכון, מה זה משנה מפי מי יצא, מפי גדול ומפי קטן, קבל את האמת ממי שאמרו, זה לא משנה, אם הוא דבר אמת, יוסף קטנם של אחים היה, כשאמר להם אני יוסף, מילה אחת, אני יוסף. לא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ממה נבהלו? מה הוא יעשה להם? נבהלו מהאמת. אמר להם את האמת. 22 שנה הם בנו את השקר הזה, וניסו להפיץ אותו, לומר, תרוף תורף יוסף, חיה רעה אכלתו. עכשיו אומר, אני יוסף. לא יכלו לענות. אף אחד כבר לא יכול לענות. כי כשהאמת יוצאת, אי אפשר לעמוד כנגדה. אף אחד לא יכול לעמוד נגד האמת. על כן, אדם יהיה חכם. כששומע אמת, לא יזלזל בה. מפני שהאומר הוא עני, הוא נראה בעיניו פשוט. אל תזלזל. תשמע את הדברים, תשקול אותם. ותראה אם ישמע לקחת מהם תיקח. אבל אל תזלזל, אל תהיה בז לכל אדם, אף אדם. ואל תלך בפזיזות אחרי, כי פעמים זה מביא מכשול שעולה לאדם ביוקר. פעמים שאדם לא שומע לעצה, אחר כך הוא משלם על זה יקר מאוד. כל זה בא מהגאווה. כי אדם חושב שהוא גדול כזה, וגם אם הוא גדול, מה יש אם ישמע לעצם? קשה לו, אם הוא גדול, כזה גדול, כל כך גדול, אז אם ישמע לזה, אז יחשבו שהוא לא שווה כלום. זה שטות מוחלטת. אנחנו טועים בה, נכשלים בה. כי אנחנו... מוקים במכה הרעה הזאת של הגאווה. עוד לא הצלחנו להיפרד ממנה. אז אנחנו כל פעם, מכשול על מכשול. בא אדם אומר לנו דבר, אנחנו במקום להסתכל על האמת, מסתכלים מי אמר את זה ואיך הוא אמר, ומי הוא, מה שווה ומה הרכו. גם כשאנחנו באים לכבד אדם לתת לחלוק לו כבוד, אם רואים שהוא מזולזל, מזלזלים בו. בתרעניה עניותה אז לה. אנחנו מוזים זה. זה לא נכון. יכול להיות שהוא איש גדול. יש גדולי עולם שהתהלכו כאנשים פשוטים, בלבוש פשוט. אז שזה נזלזל בהם, שזה לא... לא ניתן להם הכבוד הראוי להם, חס ושלום, בגלל שהם
דברים שאסור שיקרו. אז צריך להתבונן ולהתבונן עד שיוצאים מליבו, הכל מליבו הדברים. יש לפעמים אדם גדול, אני קראנו אדם גדול עליו השלום, קראו לו רבי ניסים ביטון, היה יודע כל השס בעל פי, כל הראשונים, כל השולחן ערוך, עם כל המפרשים גדולים וקטנים, אין עוד שלו ידע. מסכן בסוף יום הוויה חולה, והיה לו איזה רדיפה שנפתה אותו, אומרים שפעם היה, הוא למד בה, אצל משה פיינשטיין, ופעם יצא והיכו אותו האלה שהיו הזמן שהכושים היו מכים, כמעט חשבו שהוא עשיר טעו בינו, רצו לשדוד אותו, מסכן אין לו כלום. הלך מרקו, למד, הלך הגיע לשם, היכו אותו על ראשו, ומאז הוא היה נרדף, רדוף. כמעט הלך והשם הציל אותו, אבל נשאר ככה, מסכן עד זקנה וסיבה. וכמה פעמים הייתי יושב, כשהייתי רואה את הידיעות שלו, עוד הייתי במושב מגדים. יש פעם ישבנו שבת שלמה יצא. שם היה מגן אברהם פה, הוא אמר ככה. דברים לא ראיתי מעולם דבר. עד שממש פרצתי, וכי הייתי עוצה מרוב שאני רואה ספר תורה בצער כזה, ממש ספר תורה חי, שיודע כל התורה. אז אם אדם מסתכל על הבגדים, מסתכל על אופן, המראה והדיבור הזה יכול לזלזל בו השלום. אבל אם ירצה להביט אל האמת, הוא רואה לפניו גברה רבה כזה שכיחידים בדור יכולים להגיע לדרגות שלו, ואין כמעט בדרגתו. אבל העולם לא יכלו להנות באמת מתורתו, מפני שלא לא מתאים את ליבם לבדוק אחר האמת. יותר מסתכלים על הצורה החיצונית ועל התוארים ועל התפקידים, ולא מסתכלים לבדוק מהי האמת לאמית. צריך הדברים האלה, צריך אדם להיות ענב ושבר רוח, כדי שישים ליבו ושיוכל גם ליטול עצה ממי שאמר. לקבל את האמת ממי שאמר. לא קל. זה מדרכי הענווה. להיות תמיד להרגיל עצמו, לשמוע ולהתבונן. פלוני אמר ככה. מורי ורבי עליו השלום, הרב יעקב נשיא רוזנטל, זכר צדיק לשבחה, היה אומר שיעורים בכולל, היינו לומדים אצלו כבריך. הוא היה גאון עולם, אף אחד משם לא יכול לעמוד באחד מאלף או מכמה אלפים בחוכמה שלו, הן בידיעה והן בהבנה. חל וחומר בחריפות, היה יכול לחשב מה שאדם מחשב יום שלם, הוא חשב אותו בשנייה אחת. בשנייה זה פילי פלאות, לא היה דבר כזה. היה אומר שיעור, ולפעמים ראיתי, אחד שואל, שאלה, ובכלל רק פשוט מחוזה. והרב היה רואה שבשאלה הזאת יכול, לפי החוכמה שלו, הוא מסכן לא יכול להגיע לזה, גם אם היה נותן לו ללכת עוד 500 שנה לרקיע, לא היה מגיע. הוא אומר, טוב, הוא אומר, שאתם יודעים מה הוא אומר. אז הוא לא עלה לי, גם אחרי שאמר הוא לא הבין. אבל הרב, ברוב הענבה שחושב כולם, כולם מתכוונים, בטח מה. כי היה מוכן לשמוע כל אחד. היה מוכן להטות אוזן לשמוע כל אחד. הגיע לכזאת דרגה וכזאת חריפות, אדם בדרך כלל בחריפות כזאת, אין לו סבלנות להקשיב. החריפות הגדולה עושה. אבל כשאדם הולך אחרי חריפות ולא מתבונן בסוף, מרוב חריפות, שבשת. יכול להשתה, אבל כשהוא מקופף את החריפות שלו ומעיט את המהלכים שלו לשמוע גם דעות אחרות, משפיל עצמו לשמוע ולהאזין, אז הוא זוכה לחוכמה אמיתית, ואז הוא לא נכשל, כי הוא שומע, כי הוא שואל, כי הוא בודק.
ואז הוא לא נכשל. פרטים ישלום עם מי ליטול עצה, הנוטל עצה מן הסכינים, אז זה הצלה הכי גדולה, שיכול ליטול עצה. כבוד הרב דיבר על הפסוק, ויחפרו עבדי יצחק, ויריעו, וילך משם בישוב, ויחפור את הבאר שחפרו, בימי אברהם אביו, ויסתמו פלישתים אחרי מות אברהם, וקרא להן שמות שקרא להן אביו. הוא חפר אותם בארות. יש האדמה הגדולה, יחפור איפה ש... הוא חפר אותם בארות. ואחרי שחפר והגיע למים, ויקרא להן שמות. כשמות אשר קרא להם אביו. הוא לא חיפש לומר, נעשה לנו שם, אני עכשיו חפרתי. אני אקרא לזה באר יצחק. ופחד יצחק. או איזה שם שקרא להם השמות שאביו קרא. תודה רבה, תבורך. אותם שמות שלא יזוז מדרכי אביו, כדי ללכת בעצתם של הסכנים. אם לא תדעי לך, תהיה לך בעקבי הצה. הוא הולך בעקבות אברהם אביו. הוא כבר לא היה ילד קטן, הוא כבר היה גדול. גברה בגוברין, הוא כבר אחרי עקדה, כבר התקדש בקדושה עליונה, שהוא עמד בניסיון הנורא הזה. הוא לא שמח לעצמו. לא הרשה לעצמו לעשות שם לעצמו. אלא חפר וישוב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו. ונתן להם שמות שנתן אביו. להמשיך בדרך. לא לחפש את החידושים. והשם נעשה לנו שם. כל הדברים האלה הם משפילים את האדם, מורידים אותו מערכו. אדרבה, כבודו של אדם שהוא ממשיך דרכי אבותיו, שממשיך דרכי חכמינו וקדמוננו, זה הגדולה של האדם. בימינו התפתח מאוד העניין הזה, שכל אחד רוצה לעשות לו איזה מגדל ונעשה לנו שם ונעלה השמיים. זה שטויות האבנים. אדרבה, כבודו ותפארתו, שלמרות שהוא גדול אם הוא גדול, ולמרות שהוא עשיר אם הוא עשיר, ולמרות, הוא מחופף את קומתו ואת גדלותו, והוא רוצה להמשיך בדרך שבה דרכו אלה שלפניו, אביו וסבו וכו'. זה העבודה האמיתית שאדם צריך לעבוד. צריך אדם להיות זהיר מאוד בדברים האלה. לא יחפש לו, כי זה גם כן חלק מעניין של הכבוד המדומה. והיות ואמרנו שקשה לנו להשיג ענבה להבין אותה, אבל צריכים לנהוג הנהגה של ענבה כדי להשיג לאט לאט את הענבה. על כן, כמה שפחות יעשה לו שם, ילך בדרך. כמה שפחות הכריז עצמו, כמה שיכול, לא תמיד לא כל אחד יכול לעשות את זה, יש דברים לפעמים לא בידו. אבל ישתדל בכל כך. שלא להרבות ולא להגדיל את עצמו ולא לעשות כמה שיכול יתלה באחרים. יתלה את הדברים במוריו, ברבותיו, באבותיו. יתלה בהם ולא ייקח הגדולה לעצמו. וזה גם כן מההתמודדות, כי מה יישאר לאדם? הכל חולף, הכל עובר, הכל הבל. אז זה דברים האלה.
אדרבה יעשה כבוד לתורה, כבוד לרבותיו, כבוד להוריו. זה מה שעשה יצחק אבינו עליו השלום. אחר כך כתוב, ויחפרו עבדי יצחק, וימצאו באר מים, ויראו רועי גרעים רועי יצחק, לומר לנו המים. יקרא שמה באר עסק, כי התעסקו עמו, ויחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה, ויקרא שמה סדנה. ויעתק משם, ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה. אמר לי פעם, בדין בפתח תקווה, אבל גם רבי ישעיהו משורר עליו השלום. פירוש נפלא שהוא פירש, הוא אמר, למה צריך כל כך הרבה לריב ולתרוח? היה לו ממון בלי סוף, היה עשיר גדול. עד שאמרו זבל פרדותיו של יצחק, ולא כל ממונו של אבי מלך. היה יותר מהמלכים. ישלם להם לפלשתים, וישאבו לו מים, ולא יריבו עליה. מה צריך לעשות בער? מה צריך לעשות כל הדברים האלה? יגיד להם בואו בואו, יהיה לכם פרנסה. ישמחו, ודאי לא יריבו, הם עד רבה, הם יגינו עליו. אומר הרב ישעיהו עליו השלום, פה לא מדובר רק בשביל מים. בשביל מים יכול לשאוב. פה הוא עשה בשביל מקווה. מים שאובים פסולים למקווה. זה לא עניין לשלם, לא יעזור. הוא יחפור בער. אתה רוצה לעשות מצווה, מקווה ויריבו עליה. באים מיד, אתה עושה מצווה. אז מה אומרים? לא אומרים לו למה אתה עושה. אתה רוצה לעשות לך באר ולעשות במלאכה. אדוני, זה המקום שלנו. לנו המים. ויאמרו, לנו המים, מה אתה? אתה רוצה להשאיר אותנו בלי מים? כבר הגיעו למה, אתה רוצה להחנוג אותנו. ואומרים, אתה רוצה להרוג אותנו. אומרים להם מה שכתוב בתורה, אומרים, אתה מסית, רוצה להרוג אנשים. זהו. אבל הוא לא רב איתה. הוא אמר את האמת. הלך לחפור באר אחרת. קרא שמה, מעניין, אפילו קרא שמה עסק שהתעסק. כל זאת נתן שם. שישאר הדבר הזה שאם מתעסקים, עדיף לעזור. עדיף לברוח. אבל פי שזה נראה חורשה, חורשה כלפי הכבוד, כאילו הוא לא גיבור מספיק, הוא לא חכם. הוא מוותר, הוא מעדיף לא לריב. ויחפרו באר אחרת ויריבו גם עליה. קרא שמה? סתנה. אמר זה מעשה שטן. והפעמיים, אין דבר. ואז הלכו לעוד באר, ולא רבו עליה. מה כתוב בה? וקרא שמה רחובות, כי הרחיב השם לנו, עתה הרחיב השם לנו, פארינו בה. אומר בי ישעיהו עליו השלום, זה שכתוב פארינו, לשון פריה ולוויה, סימן שמדובר במקווה, ולא במים לשתות. אחר כך הוא מצא, עליו השלום, תנד עם סיילו, רבנו סעדיה גאון, לא פחות ולא יותר. בהושענות אנחנו אומרים, ביום ראשון מזכירים אברהם, ביום שני יצחק, והוא מזכירים כל אחד מעלותיו, ביום שני אומרים שיניים, שיניים, שמה. יש גם הושענות נוסח אחר של רב סעדיה גאון. אז בנוסח שלנו כתוב, עשה מען יצחק אשר חפר בארות המים. בנוסח של רב סעדיה גאון כתוב, מען יצחק אשר חפר מקוות המים. זה מפורש כמו דבריו. וגם אני הוספתי על דבריו מילה קטנה, שחזיל הצטרוף אל הדברים. בשניים הראשונות כתוב, החפרו עבדי יצחק בנחל. ובשני, ויחפרו, מי ויחפרו? אותם שחפרו עבדי יצחק. כל זמן שיצחק ישב בביתו ושולח, יש לו הרבה עבדים. תחפרו, איש השטן מפריע. בשלישית כתוב, ויעתק משם ויחפור באר אחרת. כבר הוא לא שלח. אמר, צריך אני בעצמי. כשהוא יצא בעצמו ולקח את התוריה והתחיל
או איזה כלי שער, הוא התחיל לחפור, והוא חופר, השטן כבר נמאס. כבר אמר, זה אין לו גבול, זה הולך בעצמו. אז הוא הולך, בורח, עוזב אותו. צריך לפעמים אדם בעצמו לצאת, לא להסתמך. לא תמיד שלוחו של אדם כמותו, לפעמים זה כמו מותו, כמו המוות שלו. זה לפעמים בעצמו יקום וילך ויעשה את המצווה ויקיים אותה. צריכים לדעת הדברים האלה. כמה לימודים יש כאן. א', ללחץ בדרכי אבותינו, לא לחפש לנו שמות חדשים, לא שמות חדשים, ולא דרכים חדשות, ולא חידושים, למעט בזה. אם יש חידוש שבא בתורה, גם זה בצנעה. אבל לא לכל דבר עיקר השם, כמה יגידו. היום כל דבר, מה יאמרו, מה יגידו, מה יכתבו על זה. יכתבו מה שיכתבו. אם אדם אומר אמת, לא יחוש מפני איש. לא תגורו מפני איש. וחכמים לא תגורו, פשטו לא לפחד. אבל גם אמרו, לא תאגור דבריך. לא תשמעו מפני. זה מה שצריך להגיד באמת, צריך להגיד בנחת, בעדינות, אבל צריך להגיד. אז זה דבר אחד. דבר שני, למדנו שעל דבר שקדושה תמיד קופצים ויריבו עליה, ובאים, וכשהם רבים הם לא באים בדרך נכונה, לוקחים מן היקב ומן הגורן טענות כדי להטיל אימה ופחד או להכפיש את זה שבא לעשות מצווה. דבר שלישי, כשרואים שהעסק קשה ומפריע, צריך בעצמו ללכת לחפור. צריך בעצמו ללכת לעסוק בקדושה. כשהוא בעצמו עוסק, זה אחרת. יש גוי, אין לו שליחות. אפשר לפרש, פה הרי השלוחים של עבד יצחק גויים, אין להם שליחות. אז זה לא שלוחו כמותו בכלל. אלא מה? יש מחנה אפרים שאומר יד פועל כיד בעל הבית. הוא אומר אפילו שגוי אין לו שליחות, אבל אם הוא פועל, קל וחומר עבד, זה כיד בעל הבית. אבל רוב הפוסקים חלקו עליו. אז אפשר שיצחק זה מה שהוא ראה. בהתחלה הוא אמר, אלה עבדים. סבר כמו מחנה אפרים. אחר כך הוא רואה שזה לא הולך, אמר כנראה בשמיים, לא פסקו בזה כמו מחנה אפרים. אז מה נאמר? ויעתק משם, ויחפור בלה, ויעתק משם, יעתיק עצמו מאותה הסברה של מחנה אפרים. עכשיו הלך לפסוק הלכה כרוב הפוסקים, אז הוא הלך בעצמו ויחפור בלה אחרת, ולא רבו עליו. אז באמת, הוא בעצמו עושה דבר בקדושה, יש לו כוח. וגם העמל הזה, ההתאמצות הזאת, ללכת בעצמו לחפור, פרט לעשיר כמו, לגדול כמו, גדול בדורו, אפילו אחי, המלך בא אליו, ממלך ופיכול, כולם באו אליו, אפילו אחי הוא הלך בעצמו לחפור. כדי לקיים המצווה, לא מוכן לבטל. לא רבו עליה. אז ויקרא שם הרחובות, כי הרחיב השם לנו. צריכים ללמוד מהדברים. וגם לימוד שכשיש מריבות, עדיף ויעתק משם. לברוח, לברוח. לפעמים אפילו מריבות בשכנים. היו פעם, זוכר, איזה דינים באו אלינו, דינים שכנים. פותרים אנחנו פותרים בעיה אחת ומתעוררים חמש בעיות. פותרים עוד, אני ביקשתי מהם שיעברו דירה, כדי שלא יהיה להם סכנה. כמה ניסינו, כמה השתדלנו לשכנע שאחד מהם יעזוב. לפעמים צריך לברוח, הם צריך לעזוב. כמו שאמרנו שבשם בעל התורים, מה אמר לו אברהם ללוט? יפרד נמר. אבל הוא לא זלזל בו, אמר לו, לא, אתה תבחר. אם הימין ואם השמאל, אתה תבחר, אני אעשה לך. נתן לו את כל האפשרות. יכול לומר לו,
אדוני הצון צוני והבקר שלי, כי גם לילות ההולך עם אברהם, היה לו צון ובקר, בזכותו. לא, לא, למה? תקרא הכל שלך, ואתה תבחר את מה שאתה רוצה. ומה שאתה לא רוצה, שם אני אלך. זו עם הימין והשמאלה. ויפרדו איש מעל אחיו, אומר בעל התורים, איש מעל אחיו, אברהם, כדוחק אברהם הלך, אז זה סוף התיבות שלום. איש זה שין מעל למד, אחיו בב, אברהם מהם סוף. ואלה, הוא מתכוון לומר לנו, בעל התורים, על השם הגדולי הראשונים, אומר לנו לימוד גדול, שלפעמים השלום זה הפירוד. יפרדו יש מעל אחים. זה השלום. לא חוכמה לשבת, יגיד לו, אנחנו נשבת, והתחילו לריב. לפעמים לא הולך. אפילו דבר מצווה, זה שלא, הוא חפר, הוא יודע את האמת. אמר, אני עוזב אותה. קרא לה השם ועזב, והלך. והשם עזר לו, שמצא מקום, רחובות, והרחיב השם לנו, וכו'. כן, אדם ילמד ממעשי אבותינו, כל דבר שהם עשו, נלמד מהם איך לנהל את החיים שלה, איך להתנהג ואיך להתנהג. חשכו יעזרנו שנלך תמיד בדרכי אבותינו הקדושים, לא נסור ימין ושמאל, חס ושלום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בי חנן.